מהעם ולא מורה מהעם. כהומאז' אתה חייב להפסיק להיות אובססיבי על יאיר לפיד. אני נרגע שתפסיק לצאת את יאיר לפיד וצטט אותי. יואב סגלוביץ', יואב סגלוביץ', אני אגיד לך, למה אתם איזה? הוא העורך של כתבי יאיר לפיד. מדובר בהומאז' של ערוץ הכנסת לערוץ 14, ששם יש מדור שנקרא הלפיד היומי. אז אנחנו עושים הומאז' הלפיד היומי. לא הבנתי. ערוץ 14 לא באובססיה בכלל. אתה עכשיו לא מסתפק בתפקיד יו"ר הקואליציה, יו"ר ראש הממשלה, ראש הממשלה. מה עוד את רוצה לתת? אתה גם רוצה להיות עורך כתבי יאיר לפיד. עורך כתבי יאיר. המהפכן הגדול. מועדון צופי ערוץ התעמולה והסתה. לא, אבל זה הזוי, הם קוראים לערוץ 14 עיתונאות ישרה, אבל יש שם מדור שקוראים לו הלפיד היומי. הגיוני. הביוגרף של יאיר לפיד. סביר, סביר. איזה עוד תואר אתם רוצים לתת? לא יודעת, אתה כל היום לוקח עוד. תודה.